אחרי שהם הסתובבו קצת ביער בחיפושים, אחר הצהריים החבורה ראתה גשר קטן שעובר מעל נחל, ומעברו השני היה שביל, שהוביל אל שטח עם קצת פחות עצים משאר היער. בשטח הזה היו לא מעט מבנים מעץ, חלקם על הקרקע וחלקם על העצים עצמם. מיקה חייכה והלכה לכיוון הגשר. הגענו, אמרה. הבתים האלה הם הבתים הראשונים בממלכת האלפים. באמת? אמרה טייבריה, וחייכה גם היא, והסתכלה סביבה. כמה גדולה הממלכה? שאל ליר. טוב, אני חושבת שטכנית, כל היער הזה הוא הממלכה שלהם, אמרה מיקה. וגם, אמנם קוראים לזה ממלכה, אבל זה טכנית בתוך השטח של הממלכה שלנו. ממלכת אלפי היער היא לא גדולה יותר מדי. תראה את זה. היא הצביעה על המשך דרכם, ואז ליר שם לב שמאחורי חלק גדול מהבתים הייתה קרחת יער גדולה יחסית, שבמרכזה היה מבנה גדול יותר משאר המבנים. המבנה היה עגול וגבוה ביותר, וליר ראה שחלק מהגג של המבנה פתוח, ומתוך הפתח יוצא עץ גדול מאוד, שהיה גבוה יותר משאר העצים. זה בית המלוכה, אמרה מיקה. שם נמצאים המלך והמלכה והבת שלהם. זה יפהפה, אמר ליר. מיקה הסתכלה לעבר טייבריה, בעוד שלושתם ממשיכים ללכת. אלפים חיים הרבה יותר זמן מבני אדם, אמרה מיקה. אבל הם מתבגרים בקצב דומה לשלנו, אז הנסיכה למעשה יותר צעירה ממך. אני מקווה שנסתדר יחד, חייכה טייבריה. אני בטוחה שכן. היי, בנות, אמר ליר ונעצר. חכו רגע. מיקה וטייבריה נעצרו אף הן. מה קרה? שאלה מיקה. הן עמדו כעת ליד כמה מהבתים, וליר הסתכל לצדדים. איפה כולם? למה אתה מתכוון? שאלה טייבריה. עכשיו צהרי היום, אמר ליר. ואם אנחנו הגענו אל עיר האלפים, הייתי מצפה לראות אלפים מסתובבים ברחובות. אולם אין כאן איש מלבדנו. מיקה וטייבריה הסתכלו סביבן, ונוכחו לגלות שליר צדק. מוזר, אמרה מיקה. אולי אלפים לא אוהבים להסתובב? הציעה טייבריה. לא, זה בהחלט מוזר, אמרה מיקה. יכול להיות שקרה משהו? טוב, אני מניח שכל עוד זה לא נוגע אלינו, זה לא משנה, משך ליר בכתפיו. אבל כמובן, אשמח לעזור אם אוכל. כמובן, לא אם זה יסיט אותנו מהמטרה שלנו. כן, אמרה מיקה וחשבה. נראה לי שיהיה כדאי שנדבר עם המלכה. אם קרה משהו, היא אולי תוכל להסביר לנו. ועל כן, שלושתם הלכו לכיוון המבנה הגדול שהיה במרכז קרחת היער. לשמחתם, ליד פתח הכניסה עמד אלף, לפי בגדיו הוא היה סוג של שומר. הייתה לו קסדה והוא אחז בחנית בידו. עצרו, הוא אמר כשראה אותם מתקרבים. מה מעשיכם כאן? שמי מיקה, אמרה מיקה. אני ידידה טובה של המלכה. רציתי לשאול אם אוכל לפגוש אותה ולדבר איתה. אני רוצה לבקש ממנה עזרה. אתה יכול לשאול אותה לגביי, היא תגיד לך שאתה יכול לסמוך עליי. האלף נראה לרגע שהוא מתלבט, והוא עדיין היה דרוך. כשאת אומרת שאת חברה של המלכה, הוא שאל לבסוף. את מתכוונת למלכה קלריאל? דבריו קרמו למיקה לראות טיפה. מה זאת אומרת? היא שאלה. אני יכולה להתכוון למישהו אחר? הוא לא ענה והוא חשב לכמה רגעים. לאחר מכן הוא הסתובב ופתח את הדלת שמאחוריו. מבעד לדלת הם יכלו לראות אלף נוסף, גם הוא לבוש בבגדי משמר. האלפים דיברו בשקט, ולאחר רגע האלף השני הסתובב ורץ עמוק יותר אל תוך הבניין. באו אחריי, אמר השומר שעמד בחוץ ונכנס אל תוך הבניין. אחרי צעד אחד הוא נעצר והסתובב. הוא הסתכל על מיקה וכעת היא שמה לב שמבטו עצוב. אני מצטער. לפני שמיקה הייתה יכולה לשאול אותו על מה הוא מדבר, הוא הסתובב והתחיל ללכת. מיקה נשארה לעמוד מבולבלת. ליר עקף אותה ואמר לה, בואי, נתמודד עם זה ביחד. היא הננה ושלושתם נכנסו בעקבות האלף. האלף הוביל אותם בתוך הבניין במעלה מדרגות, ולבסוף הם מצאו את עצמם באולם גדול. באולם היו 100 אלפים, כולם לבושים בשריון דומה לשל זה שליווה אותם. בקצה העולם היה כס מלוכה, ועליו ישבה אלפית, ולידה עמד אלף נוסף. שניהם היו לבושים בגדים מכובדים ואצילים. האלף שליווה אותם מוביל את השלושה אל מול כס המלוכה, קד לאלפית שעל הכיסא, ואז הלך לכיוון היציאה מהחדר ויצא. מיקה וליר וטייבריה עמדו שם בשקט לכמה רגעים קלים, מסתכלים על האלפים שעומדים למולם. בעוד רוב האלפים שהם ראו היו בעלי שיער בלונדיני, לשני האלפי של מולם היה שיער שחור. הוא היה ארוך למדי, כמו שיערם של כל האלפים. האלף שעמד הסתכל על שלושתם במבט חמור סבר, ונראה היה שהוא בוחן אותם. חלק משערה של האלפית היה אסוף בקוקו קצר, בעוד שאר השיער גלש לאחור בצורה חלקה וישרה. פניה היו מאופרים בצורה בולטת במיוחד,
והכריחה חיוך שלו. מי הם האנושים האלה? שאל לאחר כמה רגעים האלף את אחד השומרים. לר הופתע כששמע את דבריו, ואז פנה להסתכל על מיקה. כעת הוא שם לב שהיא לא הסירה את מבטה מהמלכה של האלפים. אדוני, אמר אחד מהאלפים השומרים, האישה הזו היא מיקה, ידידתה הטובה של המלכה קלריאל. היא ביקרה אותנו בעבר פעמים רבות, אני זוכר אותה ויכול להעיד על אישיותה. לאחר שהוא אמר זאת, החיוך מעל פניה של המלכה התכווץ מעט. האלף שעמד לצידה לא חשף את רגשותיו בפניו. הוא עבר להסתכל על לר, ואז שאל, ומה לגבי חבריה? אולם אז המלכה הרימה את ידה וסימנה לו לעצור. זה בסדר, סלדור, אמרה. אם היא הייתה ידידה של קלריאל, אפשר לסמוך על ידידיה. כאילו היא החשיבה את דבריה של המלכה כאישור לדבר, מיקה פתחה את פיה ושאלה, מי את? נראה היה שרק עכשיו טייבריה הבינה שהאלבית הזו לא הייתה המלכה עליה מיקה דיברה להם לפני כן. אני מצטערת, אמרה המלכה ונעמדה. הייתי ידידה טובה שלה, ואני אינני מכירה אותך, כך שאולי לא יהיה נעים לך לשמוע את החדשות האלו מפי. פניה היו מלאות צער, או לפחות מה שהיה אפשר לראות כצער מבעד לאיפור שעל פניה. ממלכת האלפים רק יוצאת מתקופת האבל כעת, אמרה המלכה. המלכה קלריאל איננה בין החיים עוד. מיקה פערה את פיה בתדהמה. שוב, אני מצטערת, אמרה המלכה, אך זוהי האמת. אכן, אלו הן חדשות קשות, אמר לר. ציפינו לבוא לכאן לבקש סיוע, אולם לשמוע על ידידה קרובה שעבדה מן העולם במקום זאת. האלף ששמו סלדור צקצק בלשונו, אך מלכת האלפים הרימה את ידה והוקד לה. אולם יש דבר מה שאינני מבין, אמר לר. מה לגבי המלך? והנסיכה? מדוע אתם נמצאים כעת בשלטון, ועוד יש אנשים הקרובים יותר להיות בתפקיד המלוכה? אנא, אל תספרי לנו שגם שאר בני משפחת המלוכה הלכו לעולמם. דע את מקומך, אמר סלדור, אך שוב המלכה קטעה אותו. לרוע המזל, הנסיכה אינה מרגישה בטוב והיא מרותקת למיטתה. מה גם שבגילה ובצערה היא איננה כשירה עדיין לשלוט. לגבי המלך, נראה כי אינך יודע דבר על אופן פעולתם של האלפים. אלפים נוהגים להעביר את השלטון מהם לבת, ולבן זוגה של המלכה יש מעט מאוד סמכויות. מה זאת אומרת? שאלה מיקה. גם אם הוא לא בעל הסמכות, הוא עדיין המלך. את אינך בת למשפחת המלוכה, יש לו זכות לשלוט עד שביתו תגדל יותר ממך. בזמנים כתיקונם, את צודקת, אמרה מלכת האלפים ברוגע. אולם זהו מקרה יוצא דופן. למה? שאלה מיקה. מפני שטריון מנודה לעיר הפושעים, אמרה המלכה, כעונש על פשעו הנורא. טריון מנודה? שאלה מיקה. על מה? איזה פשע? היא השתתקה, כשהבעת פניה של המלכה שלפניה ענתה על השאלה שהיא עמדה לשאול. על הרצח של מלכת האלפים קלריאל, אמרה המלכה. מיקה צעדה צעד לאחור וכמעט נפלה. היא תפסה בראשה, והבעת פניה הייתה מלאה בתדהמה. לא, לא יכול להיות. לר הסתכל על מיקה והניח את ידו על כתפה. את בסדר? שאל. מיקה, אמרה טייבריה. הוא אוהב אותה, אמרה מיקה. אני מתנצלת. אלו הן אכן חדשות קשות, אמרה המלכה, ואז פנתה אל אחד מהאלפים השומרים. אנא, סדרו לאורחים שלנו מקום לינה, ושמישהו יודיע למטבח להכין כמות גדולה של אוכל. אני חושבת שיהיה זה הוגן לדבר על כל הפרטים בזמן ארוחת הערב. כן, הוד מעלתך, אמר השומר. בואי, אמר לר למיקה, נלך לנוח ונרגע, בסדר? מיקה הנהנה והם הלכו בעקבות אחד השומרים שהוביל אותם אל חדר השינה. מיקה וטייבריה הלכו ראשונות, ולר נעמד ליד הדלת שיוצאת מהחדר, הסתכל על המלכה ועל סלדור, ובמבט רציני קד להם ואמר, תודה רבה על האירוח. הוא הזדקף, וראה שחיוך קטן חזר אל פניה של המלכה. סלדור עדיין לא שינה את הבעת פניו החמורה. כמה אבירים מצדך, אמרה המלכה ללר. הוא הנהן, הסתובב ויצא מהחדר. מיקה ישבה על המיטה וחשבה. טייבריה ישבה לידה והסתכלה עליה בדאגה, ולר נשען על הקיר. זה לא מסתדר, אמרה מיקה. מה? שאלה טייבריה. מי הם בכלל? הסבירה מיקה. מעולם לא פגשתי אותה או את האלף שהיה לידה. אז, שאל לר, את רוצה להגיד לי שהכרת את כל האלפים בממלכה? לא, לא. אבל בכל זאת, הייתי מצפה שלפחות תזהה את הפנים של מי שיחליף את המלכה, לא? לר לא ענה ונאנח. מיקה הנידה בראשה והרכינה את מבטה. טריון, לא יכול להיות שהוא רצח את קלריאל. זה פשוט לא אפשרי.
אנו נשמע את כל הפרטים בארוחת הערב, אמר לר. אבל אני חייב לומר שאני מסכים ממך. טיבריה ומיקה הפנו את מבטן אליו. הן הראו שהן מופתעות, ומאחורי הבעת פניהן היה גם קצת ספק. אני לא ממש יכול להסביר את התחושה שלי. משהו מרגיש לי לא נכון לגבי האלף הזה סלדור. כאילו... הוא נאנח שוב. לא נראה שהוא מצליח להסביר את מה שהוא רוצה להגיד. יש משהו בפנים שלו, אני חושב שראיתי בעבר משהו כזה. לפתע הוא השתתק, כאילו הוא חשב על משהו. הוא נזהר שלא לחשוף את רגשותיו בפנינו, אמר, אבל האם גם אתן הרגשתן שהוא ממקד יותר תשומת לב בי מאשר בכן? לא שמתי לב לכך, אמרה טיבריה. יש לי תחושה שמשהו בי מציק לו. כשחושבים על זה, זה מעט הדדי. אני לא כל כך מבינה, אמרה טיבריה. אתם חושבים שהם לא מספרים לנו את האמת? אני חייבת להודות, יש פה משהו מעט נוח. המלכה נרצחה, בעלה הוא הרוצח והנסיכה חולה במיטתה. מי יכול למלא את מקום השליט? במצבים כאלה קל מאוד להשתלט על ממלכות. כמה נורא. לא יעזור לנו להעלות חשדות סתם, אמרה מיקה ונעמדה בהנחה. עד כמה שזה קשה לי להודות, אנחנו סתם ממציאים שטויות. יהיה כדאי שנשמע את כל הסיפור בזמן ארוחת הערב. בנוגע לזה, יש דבר מה שאני חושב שכדאי שנשאל, אמר לר. זה לגבי עונשו של המלך. אם הוא רצח את מלכת האלפים, יהיה זה פשוט למדי שעונשו יהיה מוות. בייחוד במקרה של המלכה יש מקום גבוה מזה של המלך. האם אני טועה? לא, אני חשבתי על זה גם כן, אמרה מיקה. האם יש סיבה לכך שהמלך לא הוצא להורג על מעשיו? יכול להיות שלא בטוחים שהוא עשה את זה, הציעה טיבריה. ייתכן, אמר לר. מיקה, מה ידוע לך על עיר הפושעים הזו? רק הבסיס, הודתה מיקה. מדובר בעיר קטנה שנמצאת עמוק יותר ביער, שכל התושבים בה הם פושעים שעשו פשעים נוראים, אבל מסיבה מסוימת לא ננשו במוות. אז מדובר בחלה בעצם. אפשר להגיד, יש להם חופש לעשות מה שהם רוצים ברחבי העיר, אבל אסור להם לצאת. האם יש אפשרות לבקר אותם? לשמוע את הצד שלו בנושא יוכל לעזור לנו להבין את המצב. יכול להיות, אני לא יודעת. לאחר רגע קל נשמעה דפיקה בדלת. אורחים יקרים, ארוחת הערב עומדת להתחיל, נשמע מבעד לדלת. האם אתם מוכנים? מיקה, לר וטיבריה הסתכלו אחד על השני, ולאחר מכן פתחו את הדלת ויצאו.